זה שיר שבא לי, שיר שבא לי הבוקר. עד מתי נמשיך לחכות לטילים? עד מתי נמשיך לא לחצות את הגשרים? עד מתי נמשיך להרוג מחבלים ובצד גם כמה ילדים? עד מתי מעגל אלימות יימשך? עד מתי לא נסגור אף פעם את החשבון, החשבון שאף פעם לא נסגר? חשבון של שנאה, חשבון של איבה, חשבון של אי קבלה. עד מתי נמשיך לחכות לטילים? עד מתי נסתיר את הילדים? עד מתי נמשיך לחיות במעגל האיבה, השנאה ואי קבלה? עד מתי נמשיך לחכות לטילים? עד מתי נסתתר במקלטים? עד מתי יימשך מעגל השנאה, האיבה ואי קבלה? עד מתי נמשיך לרוץ במרוץ מטורף להשיג את השלום ולא נמצא אותו בכלל? עד מתי נמשיך לחכות לטילים, לפתוח את דלתות המקלטים? ועד מתי לא נמצא אלוהים? עד מתי יימשך מעגל אלימות, אימה ואי קבלה? עד מתי נמשיך לחכות לטילים? עד מתי נשכח לראות חתולים וכלבים, ילדים מתוקים ושמיים כחולים? עד מתי נמשיך לחכות לטילים? עד מתי יימשך מעגל האימים? עד מתי?